אקולייף עם מיכל כספי. רגע, כן, אנחנו אקולייף, חזרנו, וכל יום חמישי אנחנו מדברים פה עם אפי שטנצלר, יושב ראש קק"ל. שלום וצהריים טובים, אפי שטנצלר. שלום, צהריים טובים. מה שלומך? מצוין, עם מזג אוויר כזה ולג בעומר, אני שמח שנגמר ללא שריפות, למרות העשן והפיח והפגיעה באיכות הסביבה והחיים, אבל אנחנו נמצאים עוד אחרי לג בעומר. כן, זה ירד עוד כמה שעות, וכולנו נחזור לחיות את חיינו כרגיל. אז אתה, התכנסנו כאן היום כדי שתספר לנו שבעוד כמה ימים תחנוך קק"ל את השבתה לחיים של שלולית החורף הגדולה במועצה האזורית שפיר. נכון מאוד, ואני ממליץ לכל המאזינים שלך, מיכל, להגיע לשם עכשיו, משום שהשלולית, שהיא, כאשר שהיא מלאה מים, היא שפ שלה קרוב ב-70 מטר, ואני מניח שאנחנו גם במהלך החודש הקרוב יישארו שמיים. אבל תגיד, איך זה יכול להיות? הרגע דיברנו על זה שמתחמם ומתחיל להיות קיץ בחוץ. איך זה יכול להיות שעדיין יש לו להיות חורף? אדוה. אז זהו, זוהי שלולית החורף. וכמות המים שירדה השנה בארץ כולה, בפרט כמובן בצפון, אבל גם באזור הדרום, היא הייתה שנה מאוד מאוד ברוכה, ולכן השלולית הזו היא שלולית שאנחנו מנצלים את המקום על מנת להשיב אותה לחיים. וגם כאלה שקוראים לזה שלולית חורף, כאלה שקוראים לכך בריכת חורף, אבל בכל מקרה זהו מקום שבו המים נכנסים לשלולית הזאת מדי חורף כאשר יורד גשם, ובקיץ לצערנו זה מתייבש. והדבר היפה הוא שכל אחד מאיתנו זוכר את הניסויים שהיינו עושים בבית הספר, או כשהיינו נוסעים למקומות שהם לחים עם ביצות, והיינו שומעים את הצוורדעים מקרקעים וכו' וכו'. אז אנחנו יודעים שרוב בעלי החיים הם יצורים קטנים, שהם מתעוררים לחיים אחרי הגשם. ובקיץ הם שוב נכנסים לתרדמה, הם מכוסים בקרומים, וזהו התהליך שעובר עליהם מדי שנה. אז מה קורה איתם עכשיו? זהו, שבבריכת החורף, היום, אנחנו יודעים שהצוורדעים והקרפדות הם מקום שבו הם מתרבים, והמים מחלחלים מהשלולית הזו לתוך האדמה, ולכן הם גם משמשים כעבורנו, עבור כל אחד ואחד מאיתנו, גם כאקוויפר, משום שהמים יורדים למי התהום, ובסופו של דבר אנחנו גם בצורה כזאת או אחרת בעתיד גם שואבים את המים הללו. מכיוון שהבריכות נמצאות במקומות נמוכים, הן קולטות את מי הנגר מהסביבה, ואנחנו יכולים לדעת מה המצב האקולוגי מסביב לאותם בריכות, שלוליות החורף, בריכות החורף. ולצערי הרב, במשך השנים הרסנו כמעט את כל בריכות בריכות החורף בארץ. בגלל בנייה מרובה בעיקר. סליחה? בגלל כל מיני בנייה מרובה ו... בגלל בנייה מרובה, בגלל אורבניזציה, בגלל כך שאנשים לא שמו לב שאיכות הסביבה היא חשובה מאוד, ובפרט לדורות הבאים. ומה שקורה הוא מדינת ישראל, אם פעם היינו ב-48 עם 600 אלף, היום אנחנו כבר למעלה מ-7 מיליון, זה ברור שחלק מהמקומות הללו נהרסו, וזוהי מכה אנושה גם לבעלי החיים, אבל לא פחות גם לבני האדם. אוקיי, אז בוא נדבר על בריכת החורף במועצה האזורית שפיר. מה קורה שם? אז המועצה שפיר, ראש המועצה אסר אברג'יל עם הצוות שלו, קרא לנו, באנו לסיור, והצוות המקצועי של הקרן הקיימת יחד עם משרד החקלאות ורשות הניקוז בדקו את המקום, ומתברר שהבריכה הזאת תפקדה היטב עד שנת 2007-2008. בנו באזור את הקרווילות שאנחנו זוכרים, והם כתוצאה מכך שינו את מערך ניקוז המים. ואנחנו כאשר נקראנו למקום נעזרנו גם הידידים של קק"ל בסקוטלנד, ויחד עם כספי הקרן הקיימת וכל השאר שציינתי, יצרנו שם במקום שביל מדהים שהוא עשוי מעץ, והשביל מוביל למזח שצופה על השלולית, ומשם הוא ממשיך ומרחף על עמודים מעל השלולית לתוך מרפסת תצפית, ושם אפשר לצפות
בשלולית ובכל הדוחאים. ואפשר כבר להגיע לשם? בוודאי, אפשר להגיע. אני אמרתי, מיכל, אני קורא לכל מאזיני 99 להגיע לשם עכשיו. כן. נוסעים מצומת קסטינה לכיוון אשקלון, חונים שם בתחנת הדלק של יד קיבוץ עין צורים, ממש ממש ליד הכביש, והשלולית נמצאת בחורשת האקליפטוסים, ליד תחנת הדלק. סו לשם היום, מחר, מחרתיים, בזמנכם החופשי, אבל קחו בחשבון, וכך אני מקווה שבמהלך חודש יוני, אמצע יוני, עוד יהיו מים, לאחר מכן הם לא יהיו, ואני צריך להתפלל כולם שבשנה הבאה, החורף שוב יש חורף קשום, והבריכה הזאת תתמלא מים מחדש. הלוואי, אז יאללה, אנשים, סעו לטייל, סוף שבוע עכשיו, מזג אוויר מעולה, כמו שאמר אפי, סעו לטייל וסעו לראות את בריכת החורף. אפי שטנצלר, יושב ראש קק"ל, תודה רבה לך. תודה רבה, וסוף שבוע נעים וטוב לכולם. סוף שבוע מצוין, ביי. להתראות.